אנחנו עם נבחר, או אנחנו עם שבוחר לזכור רק כשנוח לו. זה לא רק יום זיכרון. לפעמים זה מרגיש כמו יום של צביעות. שמי ניר תמם, אבא שלי נהרג מקטיושה, בלי אזעקה נוספת, כשהייתי בן 5.5. פעם בשנה כולם נזכרים בטרנד. כולנו נהיים רגישים, פוסטים, נאומים, סלבס שמביעים הזדהות. אבל ביום יום, שצריך באמת לבוא ולחזק, לתמוך, לראות אותנו, פתאום זה לא מעניין אף אחד. לפני 1.5 שנה זעקנו, אני ועוד יתומים בטקס ממלכתי. והדגשנו שזה לא ממקום פוליטי, זה ממקום של כאב. אבל מה עניין את חלקם? לא המסר, רק ימין או שמאל. ובניגוד לאלמנות, אם הן ממשיכות לאחר שנה או מספר חודשים, אנחנו תקועים לסרט הזה לכל החיים, ולא מקבלים את מה שמגיע לנו. אם זה הכרה באובדן, אנחנו היתומים הראשונים שצריכים לקבל אותה. בלי להוכיח שוב ושוב זיקה, וזה בדיוק מוכיח שלא מדובר פה על הכרה על האובדן, אלא על זכויות האישה. אני רוצה לשאול אתכם שאלה. יש אבא שלא דואג לילדים שלו? יש אבא שמפסיק להיות אבא בגיל מסוים? ובדיוק זה ההוכחה לזכויות של האב השכול הבן. על האב זה מקטינים כי נוח. הם אומרים לנו, תמשיכו בחיים, אבל על האלמנה לא מעזים לדבר ככה. ולמה אתם שואלים? אני באמת שואל, למה? איזה עוד זיקה אנחנו צריכים להוכיח? כי בגיל 7 לא יכולנו לזעוק. ועכשיו, בגלל שהדם של אבא שלי התייבש, אז לכו תבואו ותחשבו על יום העצמאות, שאפילו עדיין לא התחיל טקס יום הזיכרון. אחר כך מדברים איתי על כבוד ועל טקס ממלכתי. אז לפני שמדברים על כבוד ועל טקסים, תסתכלו עלינו, גם על היום שאחרי. כי זיכרון אמיתי הוא לא נגמר בצפירה.